שלום רב לכם. הפעם אנחנו מביאים לכם קצת חדשות טובות לשם שינוי. עוד שם מתווסף לרשימה המכובדת של ישראלים שזכו בפרס נובל. הוועדה המלכותית השוודית הודיעה לפני זמן קצר שעדה יונת, ביוכימאית ישראלית, זכתה בפרס בתחום הכימיה, יחד עם שני חוקרים נוספים. This year's prize award studies of how the DNA code is translated into life. The Royal Swedish Academy of Sciences has decided to award the 2009 Nobel Prize in Chemistry jointly to Professor Venkatrama Ramakrishnan, Professor Thomas Steitz, and Professor Ada Jonath. And the Academy's citation runs as follows. הוועדה המלכותית השוודית החליטה להעניק את הפרס בתחום הכימיה במשותף לשלושה פרופסורים. זו ההכרזה ששמענו עכשיו, ואנחנו מבקשים לפנות לחגית יונת, הבת של עדה יונת. שלום לך. חגית? שלום. אני מניחה שההתרגשות גדולה. נכון מאוד. תספרי קצת על התחושות אצלכם מיד אחרי ההכרזה. שמחה גדולה על מעמד של הרבה מאוד שנים וגאווה מאוד גדולה. תספרי לנו קצת על אמא שלך, רובנו לא נחשפנו לעבודה שלה עד עכשיו. אישה מדהימה, שעובדת מאוד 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 קשה, עם הרבה שנים של התמדה. זהו. אמנם אנחנו לא ביוכימאים, אבל אם תוכלי בכמה מילים להסביר לנו קצת במה היא מתעסקת? העבודה שלה התרכזה בפענוח של מבנה הריבוזום, שהוא החלקיק שעוזר לפענח את הקוד הגנטי ולהפוך אותו לחלבונים. זו עבודה באמת של 30 שנה, שנמשכת גם עכשיו. אני יודעת שהיא זכתה בשורה ארוכה של פרסים, גם פרס ישראל, דוקטור של כבוד מטעם אוניברסיטת בן גוריון, אבל זה בכל זאת משהו קצת אחר, אני מניחה. נכון. איפה היא נמצאת ברגעים אלה? היא כבר שמעה את הבשורה, אני מניחה. נכון. היא בביתה? היא באוניברסיטה? היא בארץ. היא בארץ. אז אנחנו ננסה לברך אותה אישית בהמשך המשדר הזה, ואם לא נצליח אז בהמשך היום. ואני מאוד מאוד מודה לך, חגית יונת. תודה רבה ומזל טוב. תודה רבה רבה. ועכשיו אנחנו פונים לכתב חדשות החוץ אסף יחזקאלי. שלום לך. שלום דפנה. ספר לנו קצת על האישה שזכתה היום בתואר המכובד הזה. כן, פרופסור עדה יונת בת 70 ממכון ויצמן, כפי שהבנו, מתמחה בקריסטלוגרפיה של חלבונים, דוקטור ממכון ויצמן למדע, יסדה בזמנו את המעבדה הישראלית הראשונה בתחום הזה של קריסטלוגרפיה של חלבונים. גם מדענית אורחת הייתה במכון מקס פלנק הגרמני, אולי המקום הבולט ביותר בעולם לחוקרים בתחום הכימיה, חברה במועצה להשכלה גבוהה של ישראל. היא למעשה, אנחנו מקבלים את הבשורה על הזכייה הזאת יום אחרי מה שהיה סוג של אכזבה אחרי האי-זכייה או ההפסד של הפרופסור יקיר אהרונוב בפרס לפיזיקה. אנחנו בעיצומו של שבוע ההודעות על פרסי נובל של האקדמיה למדעים בשוודיה, ומחר אגב אנחנו גם נדע אם עמוס עוז זכה או שוב יצטרך לחכות עוד קצת בפרס נובל לספרות. צריך להזכיר, לא הפרס הראשון של ישראל במדעים, לא פרס הנובל הראשון של ישראל במדעים, קדמו לו ישראל אומן לפני כמה שנים במתמטיקה, דניאל קיינמן בכלכלה, ואהרון שחנובר ושותפו למחקר מאוניברסיטת חיפה. אז בכל זאת אישה ראשונה שזוכה בפרס המכובד הזה. אישה ראשונה שזוכה בפרס המכובד הזה, וזה כבוד גדול, חוץ מזה שגם מעטפה צ'ק יפה בצידו, היא ועוד שני חוקרים אמריקאים התחלקו בפרס, שלדעתי שוויו כשני מיליון קרונות שוודיות, שזה משהו כמו 10 מיליון שקלים, והפרס עצמו היא תקבל בערב גאלה מיוחד מידי המלך קארל גוסטב השוודי בסטוקהולם בעוד כחודש. כבוד גדול, אסף יחזקאלי, תודה רבה לך, ועד כאן העדכון שלנו. בהמשך היום ננסה להביא גם את תגובתה של פרופסור עדה יונת. עוד עדכונים באתר האינטרנט של חדשות 2. המשך יום נעים וחדשות טובות. להתראות. שלום רב לכם, אחר הצהריים טובים, בשורות טובות, פרס נובל ישראלי. ועדת פרס נובל השוודית הודיעה היום על הענקת הפרס למדענית פרופסור עדה יונת. לפני שנתחיל, בואו נשמע את הדברים. This year's prize award studies of how the DNA code is translated into life.
The Royal Swedish Academy of Sciences has decided to award the 2009 Nobel Prize in Chemistry jointly to Professor Venkatrama Ramakrishnan, Professor Thomas Steitz, and Professor Ada Jonath. כן, ואנחנו מיד עוברים למכון ויצמן, שם צפויה פרופסור יונת להתחיל מסיבת עיתונאים. כן, וכמו כן, שראינו אורן, אותך, ככה מבריחה את דנה וייס, שלום גם לך. כן, הנה, אתה רואה את פרופסור עדה יונת נכנסת כאן למסיבת עיתונאים. האישה הצנועה הזו, חוקרת בעלת שם עולמי, נמצאת עכשיו כאן, מתרגשת מאוד. תאמר כמה דברים. צריך להבין, זו אישה שבמשך 25 שנה הלכה כנגד כל המדענים הבכירים בעולם, אמרה שהיא תוכיח את זה בדרך שלה, עשתה את זה, ועכשיו היא כאן כדי לשאת דברים ביום החגיגי והמיוחד הזה, גם לה, גם למכון ויצמן וגם למדע הישראלי. תזכורת שההון האנושי הטוב ביותר שיש לישראל הוא הראש הישראלי. דבריה, תשמעי, הפכנו לסוג של מעצמת נובל עם השנים. כן, זה פרס נובל תשיעי. פרס נובל הישראלי תשיעי, וכמובן צריך להזכיר שהיא האישה הישראלית הראשונה שמקבלת את הפרס הזה, היא בת 70, והיום היא סיפרה שהיא הייתה במספרה בכלל לפני שהודיעו לה, לקחה את זה מאוד בשוויון נפש, קיבלה שיחת טלפון מנשיא המדינה שהודה לה בשם כולנו. בואו ניתן לה לדבר. אוקיי, מסיבת העיתונאים תתחיל בעוד כמה שניות, אנחנו מבינים? כן. תראה, זה יהיה קצת קשה להסביר במה מדובר, אבל בכל מקרה צריך להבין שפרופסור יונת חקרה את המבנה של רובוזום, שהוא בטח הרושת של החלבונים, הלכה בעקבות הסקרנות שלה כמו הרבה מדענים, ובסוף דרכה בעצם הביאה גם לפריצת דרך בכל מה שקשור לאנטיביוטיקה וריפוי ממחלות. מדובר על גילוי מאיזה שנה? מדובר על מחקר של 25 שנה. לפני 10 שנים הייתה פריצת הדרך הגדולה, מאז היא עוברת בעצם מפרס לפרס, אין כמעט פרס בעולם המדעי שהיא לא קיבלה, אבל ללא ספק פרס נובל הוא הרבה מעבר למה שאפשר לדבר, הגדול מכולם בהחלט. והיא אישה באמת מאוד צנועה, מאוד מיוחדת, עם ילדות מאוד קשה, היא פרנסה את המשפחה שלה, לא הפסיקה ללמוד לרגע עד לרגע הזה. בואו ניתן לה לדבר. נשיא המכון דניאל זייפמן, שנמצא כרגע בארצות הברית, חברייך המדענים ובית מכון ויצמן כולו, אני רוצה לברך אותך עדה על זכייתך בפרס, פרס נובל לכימיה לשנת 2009. אני גאים בך ומתברכים בהישגייך. אני חושב שמתאים הדבר שמסע שהחל כאן לפני כמה עשרות שנים במעבדה צנועה ובתקציב צנוע והתרחב והפך לפרויקט מחקרי ששותפים לו עשרות מדענים מגיע לא לסיומו אבל לתחנה חשובה כאן באותו מקום במכון ויצמן שהיה מגרש המשחקים שבו התנהלה פעילותה המחקרית של עדה בעשרות השנים האחרונות. המחקר של, נקרא לך פרופסור יונת, הונה מתוך סקרנות ושאיפה להבין טוב יותר את העולם ואת מקומנו בתוכו. עדה כיוונה רחוק וכיוונה גבוה אל אחת משאלות המפתח של עולם הביולוגיה. היא כיוונה לשם, היא ניוותה את דרכה באומץ, במקוריות ובהמון דבקות במטרה. ומחקר שהתחיל כניסיון להבין את אחד מעקרונות הטבע, הוביל לימים להבנת אופן פעולתן של תרופות אנטיביוטיות, ואנחנו מקווים שגם יוביל לפיתוחן של תרופות חדשות. עדה בשבילנו היא דוגמה לדרך שבה חזון מדעי, אומץ בבחירת שאלה גדולה ודבקות במטרה עשויים להביא גם להצלחה וגם להרחבת הידע האנושי. מזל טוב לך, אגב.
כמו שאתם יכולים לדמיין, יש כאן הרבה מאוד כלי תקשורת שמתעניינים בנעשה, ומכון וייצמן ופרופסור עדה יונת, שכמו שהעידה על עצמה, אתמול הייתי אנונימית לגבי רוב הישראלים, ומהיום כולם חולקים ביחד איתי את הפרס. אני עכשיו אפשר לדבר? תדביש. אמרו לי שאני צריכה לדבר רק עכשיו, ואני מוכרחה להגיד שמה שעבר עליי מרגע שנכנסתי למכון ועד הרגע הזה לכאן, נראה לי לפחות קשה כמו המחקר שעשיתי, שהוביל אותי לכאן. אני ממש נדהמת, וכמעט איבדתי את כושר הדיבור שלי. מה אני אספר? לספר על המחקר, אני אשמח אם תשאלו שאלות. לספר על היחסים שלי עם מכון ויצמן שאפשר את העבודה הזו, אף על פי שכמו שישראל אמר עכשיו, סליחה, פרופסור בר יוסף אמר עכשיו, בהתנהלות של שנים קשות במיוחד, אני ממש מודה. אני לא מאמינה ואני יודעת למעשה שאין מוסד מדעי בעולם, או כמעט אין מוסד מדעי בעולם, שהיה מאפשר את התנהלות המחקר הזה בתחומיו, והיה נותן תמיכה גם נפשית, גם מעשית, וגם מקשר אותי, מקשה לי להתקשר, עם תורמים מצד אחד ועם מדענים מצד שני. אז בדברי התודה הזאת אני חושבת ש... אני אפסיק ותשאלו שאלות אם אתם רוצים על מה שאתם רוצים. אבל בינתיים מה שאני ראיתי מתגנב כאן דרך הדלת זה אנשים מהקבוצה שלי, והייתי מאוד מאוד שמחה אם הייתם יודעים שאני לא עבדתי לבד כל הזמן, והם אפילו באו עכשיו, הם שם יושבים בסוף, אתה יכול אולי לבקש את השדר לתן או משהו שיסתכלו גם עליהם? שיעמדו ויתנו אותם? תעמדו חבר'ה. אז אלה שנמצאים עכשיו. ושמעט אנשים, אני חושבת, ביום הזה, שהדבר הראשון שהם יעשו זה בקשו להסיט את המצלמה לצוות חוקרים צעירים, כדי שיחלקו איתה את הקרדיט על מחקר כל כך ארוך. טוב, אנחנו עכשיו נפתח בשאלות ותשובות. חברים, אני מבקש שקט. אני גם רוצה להגיד תודה, מה שלא עשיתי קודם, למשפחה שלי, שחוץ מאמי ואבי שנפטרו, אבי כשהייתי מאוד צעירה, ואמי שסחבה איתי לאורך הפרויקט הזה עד לפני כ-12 שנה, לביתי שיושבת שם, לאחותי ולנכדתי, שהסכימו לקבל אותי כמו שאני, והנושא הזה, המחקר הזה, גרם לכך שיהיה הרבה לא בבית, הרבה עבוד כאן בערבים וגם בחוץ לארץ. הם קיבלו אותי כמו שאני, והיו אפילו גאים, ואפילו ניסו להשתתף במחקר, אז ביתי וביתה יושבות שם, ותודה רבה. טוב, דנה, בבקשה. פרופסור יונת, קודם כל ברכות. תודה רבה. אנחנו כולנו מתחלקים איתך בברכות, אבל הם קודם כל שלך ושל הצוות שלך. אם תוכלי לספר לנו איך הרגשת היום כשקיבלת את הפרס, אני הרגשת שזה משהו שידעת שיגיע וזה היה רק עניין של זמן, האם מופתעת? אז זו שאלה פשוטה עם תשובה מורכבת. איך הרגשתי, אני לא יכולה להגיד. שמחתי. ואני מוכרחה להגיד שגם נדהמתי, כי כשאתמול טלפנו אליי מהסושיאט פרס ואמרו לי שאני נמצאת בקבוצה הפותחת, הייתי בטוחה שהם מותחים אותי או שמישהו מתח אותם. כי אחרי שיומיים קודם הודיעו על יקיר אהרונוב והתבדו בצערי, וגם הודיעו על הפרסים בפיזיולוגיה וברפואה, והתבדו, אמנם לא קרחו בזה ישראלים, אבל התבדו, קיבלו את זה אנשים אחרים. אז אמרתי, הנה, עכשיו מצאו להם קורבן חדש. פשוט בצורה כזאת הסתכלתי על זה. ועוד אמרתי להם, הייתי די חצופה, אמרתי להם, איך אתם יוכלל יודעים, אתם לא צריכים לדעת, הכל שם סודי, הם לא מגלים כלום. אבל הם לא הרפו, ואחר כך התקשו אליי גם מרויטרס בירושלים.
אז חשבתי, אולי בכלל יש כאן איזה פלוט נגדי. ואפילו צחקתי כשהוא אמר לי, את ברשימה, בשמות הראשונים, אז אמרתי לו, ללכת כבר עכשיו למספרה? וכמו שאתם רואים, לא הלכתי. היה, מרגע שהגעתי לממצא הראשון, המקדמי, שרק נתן טיפ-טיפה של, לא ביטחון, אבל אינדיקציה שאולי הפרויקט הזה ילך, מאז אמרו, זה פרויקט ברמה של פרס נובל. אם תגיע, אז ברמה, לא הבטיחו שיתנו את הפרס, אבל זה ברמה. אבל לא תגיע. זה בדרך כלל היה, אי אפשר, לא ייתכן, מה שאת רוצה לעשות, ניסו אחרים וטובים ומצוינים, ולא הצליחו, לא ייתכן. כלומר, נתנו לי הרגשה שהבעיה היא באמת בעיה קרדינלית וחשובה, כמו ששמעתם לפני רגע, אבל שאין סיכוי. וככל שהתקדמנו וככל שפרצנו יותר ויותר, אז התפיחות על השכם גברו, אבל עדיין אין סיכוי להגיע לסוף. שכן הגענו לפריצה, ואז כבר גם היה לנו מתחרים למיניהם, ששניים מהם גם יקבלו את הפרס איתי. אז המלמול בעולם היה, עכשיו באמת מגיעו, זה באמת פרויקט של פרס נובל, אבל לא קיבלנו באותה שנה, ולא בשנה שאחר כך, וגם לא נראה לי שכל כך מהר נקבל, אם בכלל. א', לא כל כך בטוח שנקבל, לא כל אחד שפרץ מקבל פרס. וב', למה למהר? יש אנשים שמחכים כבר 40 שנה, למה שאנחנו נחכה רק מ-2001? אז העובדה שאנשים דיברו על זה הייתה לי ברורה, ושהרבה מאוד פעמים כשראינו אותי או כשתיארו אותי אמרו לא להתפלא אם היא תקבל, זה בדרך כלל היה נראה לי יותר תעלול חדשותי מאשר, או תקשורתי מאשר דבר שהולך לקרות. מה, הם מדברים עם אנשי הפרס? עם ועדת הפרס? וועדת הפרס היא עשויה מאנשים, ולאנשים יש הרבה, יש כל מיני תכונות, והם מקבלים כל מיני פרטי מידע שלא כולם אפילו ידועים לי, לא ידעתי איך הם יחליטו. אבל בעיקר עניין הזמן שיחק כאן. למה בכלל לחשוב על זה עכשיו? אהרונוף סיפר לפני יומיים לכל ישראל בעיתונות, הוא מחכה כבר 50 שנה. אז הוא באמת את הפריצה שלו עשה צעיר, ואני קצת יותר מבוגרת. אבל אם את שואלת אם חיכיתי, קצת חיכיתי, אבל הרבה לא. ואם שמחתי, בטח ששמחתי. אז שראיתי על הצג של הטלפון 46, שזה הקידומת של שוודיה, אמרתי, הם אפילו משחקים איתי עד כאן. משחקים בי, סליחה, עד כאן. רק שהכל היה קול מאוד שוודי, מבטא מאוד שוודי, וגברת כזאת של נשמעת כמו, כן, שוודית מהאקדמיה. אז נראה לי בסדר. אני מבקש שכל אחד, לפני שהוא שואל את השאלה, יגיד את שמו ואת כלי התקשורת שלו. נובל מננת, עכשיו פרופסור, אני אהב פרופסור יונת ואשאל אותך אם את יכולה להסביר לנו בצורה שנוכל אולי להבין מה בעצם המחקר שלך אומר. לא פשוט. לא קשה. יותר קשה. טוב, לא נעשה כאן דירוג של קשיים. בכל תא חי, והתא יכול להיות תא יחיד כמו של חיידק, או תא שהוא חלק ממכלול שלם של גוף, של אדם, של נחש, של פיל, של כל תא חי, שהוא יכול להיות מכלול, חלק ממכלול תאים, או תא בודד, מתרחשת כל הזמן יצירה של פועלי התא. פועלי התא, אתה צריך לפעול. צריך לעשות דברים. אפילו תא של חיידק, שנראה לנו שלא עושה כלום, הוא צריך לאכול, הוא צריך לבנות את עצמו, הוא צריך להתחלק ולעשות שני חיידקים חדשים מזה, שזה המינימום של חיים. אנחנו גם צריכים לעשות עוד כמה דברים, לעכל את האוכל ולנשום, להרביץ, לצעוק, להתרגז, כל מיני דברים אנחנו צריכים לעשות, לחשוב לפעמים, לזוז. כשאנחנו חולים אנחנו צריכים להבריא, כשאנחנו שותים יין אנחנו צריכים לפרק אותו. כל הדברים האלה נעשים על ידי פועלי התא, ואת ההוראות איך פועלי התא יהיו אפשר למצוא, או התא צובר
בחומר הגנטי שלו, בצופן הגנטי שלו, שנקרא גם DNA, שכולם יודעים את השם הזה, אף על פי שזה שם מאוד מתאי, כי הוא משמש לכל מיני דברים שהם יומיומיים, המשטרה משתמשת בו למעשה, בתור דוגמה. כשהחלק הזה של הצופן שצריך להתבטא, מקבל פקודה להתבטא, יש בתי חרושת קטנים בתוך התא, עשרות אלפים מהם, והם מיד מבטאים אותו ואת כל שאר החלבונים. בתי החרושת האלה יודעים לקרוא את שפת הצופן, יודעים להוציא, ליצור את הפועלים שנקראים חלבונים, יודעים לדאוג שלא תהיינה שגיאות, יודעים להגן עליהם עד שהם מגנים על עצמם. בבתי החרושת האלה קוראים ריבוזומים, ואיך הריבוזומים האלה פועלים, כמו שהבנתם, מאוד מסובך, זה מה שניסינו לפתור. זה מבחינת הסקרנות המדעית, התהורה, כמו שתואר קודם. מבחינת האספקט הרפואי של זה, האספקט היותר מעשי, היות ובתי החרושת האלה כל כך חשובים לחיים, האנטיביוטיקות שמפריעות לגידול מתקיפות אותם. כמעט מחצית האנטיביוטיקות השימושיות בעולם מתקיפות את התהליך הזה של יצירת החלבונים מהצופן הגנטי. אם כך, אנחנו ניסינו לגלות איך האנטיביוטיקות עובדות, איך האנטיביוטיקות שהן באמת פיצי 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 יחסית לבתי חרושת יודעים לעכב את פעולתם, למעשה להפסיק את פעולתם, לשתק אותם, ואיך החיידקים שגורמי מחוללי המחלות שנקראים חיידקים פתוגנים יודעים למצוא מנגנונים שיעשו נגדם עמידות. אני חייבת ברשותך לשאול אותך עכשיו, את מסבירה פה על התא ואני רוצה, אנחנו כל הזמן מדברים על משבר ההשכלה הגבוהה וביום שבו מישהו זוכה בפרס נובל אז באמת כולם גאים במדע הישראלי. מה את אומרת לסטודנט שנה א' שמתחיל ללמוד מדעים בישראל כשאת יודעת איזה דרך הוא צריך לעבור? בשנה א' הם בדרך כלל לא באים אליי. או שהם באים לפני שנה א', או שהם כבר יש להם תואר ראשון. אבל כשמסתכלת על המדעים היום, על משבר ההשכלה הגבוהה, ומה את אומרת היום כשאת בעצם מייצגת כאן את העובדה שישראל יכולה גם לזכות ב... אני אומרת להם שמדען צריך לעבוד מתוך סקרנות, שאם יש לו סקרנות להבנת תהליכים משמעותיים, אז יש גם סיכוי שהוא גם ייהנה מעבודתו וגם יגיע להישגים. אבל הסביבה היום בישראל מאפשרת את זה, ואת רואה בישראל סביבה תומכת שמאפשרת באמת לסטודנט היום שמתחיל את דרכו לעשות את הדרך שאת עשית, עד לפרס נובל, דרך לא פשוטה, ארוכה, מלאת מכשולים? איך אני יכולה לענות לך? אני לא חושבת שכשאני התחלתי, הסביבה תמכה ואמרה לי, בעוד 30 שנה יהיה לך פרס נובל. למעשה, אני חושבת שבהשוואה לעולם, כשאני התחלתי בישראל, הרמה, לא רק הטכנולוגית, גם המדעית בישראל הייתה יותר נמוכה יחסית לעולם, מה שהיא עכשיו. אני חושבת שעכשיו אנחנו הרבה יותר קרובים לרמה הגבוהה של העולם. אני מדברת עכשיו במונחים כלליים, כמובן שיש יוצאים מן הכלל, אבל כשאני גמרתי כאן, במכון ויצמן, דוקטורט על מבנה של חלבונים, לא היה כאן קורס אחד על זה. בעוד שבעולם כבר היו, לא בכל מקום, אבל בהרווארד היה קורס. והייתה גם יותר מודעות לנושאים האלה, מה שכאן היה אז. לא שיש לי טענות, אני חושבת שמה שהגענו אז היה מאוד גבוה, אבל עכשיו ההבדל בינינו ובין העולם הוא לא כך גדול. את יכולה לשאול אם בכל העולם אפשר להגיד לסטודנט שכדאי לו ללמוד מדעים או שהוא ייהנה ממדעים. אותה תשובה, רק אם יש לו סקרנות מדעית. חברים, רק שנייה, אנחנו נעשה פה איזשהו פסק זמן קצר בשאלות ובתשובות, למען ידידינו דוברי האנגלית, ובייחוד בתחנות הטלוויזיה שבדיהם. ועד, את יכולה להגיד כמה מילים שמעת בהתחלה. עכשיו, מסיבת העיתונאים עושה הפסקה קצרה לטובת תשובות באנגלית. אורן, כמו ששמענו מפרופסור עדה יונת, אני חושבת שאפשר גם להתרשם מאותה אדם מאוד צנוע, באמת אדם שהסקרנות היה לרגליו. אין לך מושג מה אמרו עליה בתחילת הדרך, לאורך כל הדרך, שהיא החליקה
על הראש. So I don't know what you want to know. בעיקר מבזבזת את הזמן, נכון, את הכסף ואת המשאבים שעומדים לרשותה. I just got a message that I have to make some type of declaration. אנחנו אולי ננצל את הזמן ככה, למה שנקרא תעודת הזהות של פרופסור עדה יונת, ככה להכיר אותה מעט טוב יותר. אנחנו מיד נראה את התעודת הזהות הזו. When I was happy. אם נוכל לראות את זה, עדיין לא, בינתיים היא מדברת ככה לציבור דובר האנגלית, אז אנחנו נחזור אלייך. טענה, אוקיי, הנה תעודת הזהות מופיעה עכשיו. אז כמו שאתם רואים, פרופסור עדה יונת נולדה בירושלים בשנת 1939. בלימודי האקדמיים היא בוגרת בכימיה, מוסמכת בביופיזיקה, עשתה, סיימה דוקטורט בהצטיינות במכון ויצמן, פוסט דוקטורט ב-MIT, ארצות הברית, ורזומה מפואר מאוד שהביא אותה בסופו של דבר לקבלת פרס נובל. בואו נשמע אולי את הנשיא פרס מברך את פרופסור יונת. הנה. יוצא ילדה, אנחנו גאים בך, מברכים אותך, מחבקים אותך. את ראויה לציון הגבוה הזה, ורק שתמשיכי עבודתך המפוארת. כל טוב. אוקיי, ועם דברי הברכה האלה של הנשיא פרס ועל רקע מילותיה של זוכת פרס נובל, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב עם מסיבת העיתונאים ממכון ויצמן. כבר. שלום רב לכם, חזרנו, אנחנו בשידור מיוחד שבו אנחנו מעבירים את מסיבת העיתונאים של הפרופסור עדה יונת, שזכתה בפרס נובל לכימיה, ושם נמצאת דנה וייס, ואת שמעת אותה גם במהלך הפסקת הפרסומות. וכאן יש גם פרס כספי, את רוצה שאני אבטר? לא. היא התייחסה לדרך שהיא עשתה, ועכשיו התייחסה גם לעובדה שהיא מקבלת פרס כספי, ואמרה שאין סיבה שהיא תוותר לה, למרות שהיא קיבלה גם הכרה לפני וכנראה גם אחרי. פרס כספי גבוה מאוד. כן. מה המחקר שלך עלול לנצח את העולם? יש כאן שאלה לגבי המחקר, מה התרומה של המחקר לעולם הרפואי, וצריך לזכור שפרופסור יונת הדגישה את העובדה שהיא יצאה לדרך בעקבות סקרנות, לא חיפשה משהו יישומי, אבל בסופו של כל מחקר מוכוון סקרנות יש גם תרומה משמעותית לעולם הרפואה, והכתב מבקש עכשיו להבין מה המשמעות של הדברים. איך המחקר יכול להשפיע על הרפואה? ניסיתי להגיד קודם, ואני אולי אסביר קצת יותר. אנחנו מנסים להבין לא רק איך אנטיביוטיקות פועלות, תרופות אנטיביוטיקות פועלות, אלא גם איך העמידות להן מתפתחת, ואיך הן יודעות להבדיל בין החולה ובין מחולל המחלה. וכל פיסת מידע שאנחנו מספקים כאן יכולה להיות משמעותית בפיתוח תרופות חדשות או בשיפור תרופות קיימות. אנחנו גם מוכנים לתת כל המידע שיש לנו לחברות, לחברות התרופה, ולמעשה אנחנו מפרסמים את הכל, הכל ידוע. סליחה? רק עוד שאלה אחת, אנחנו נעבור לנעמה מיואל החדשה. כן, עוד שאלה. בזמן שנשאלת השאלה, אני אספר לך, אורן, שבזמן הפסקת הפרסומות נשאלה באנגלית על השותפים שלה לפרס. צריך לזכור שעוד שניים מקבלים את הפרס, שני חוקרים אמריקאים, והיא אמרה, אנחנו אמנם מתחרים, אבל במדע לא חשוב מי עושה מה, אלא מה נעשה, ולכן זה משמעותי. עכשיו שואלים אותה לגבי אותה אישה, בואו נשמע. נשים ספורות קיבלו את הפרס, רק שלוש נשים קיבלו את הפרס בכימיה קודם. אני לא יושב בוועדת הפרס, אני לא יכולה לומר מה היו הנימוקים שלהם. אני חושבת שהיו נשים במשך, מ-1964 ועד היום, נשים טובות מאוד במדע, אבל אולי היו דברים יותר טובים, אני לא יודעת. אני, ברגע שהודיעו לי, ומאז והלאה, שכחתי שהיא תמיין הנשיות. אני גם לא חושבת שכל יום שאני באה לעבודה, אני חושבת, היום אני אישה והיום אני אעבוד כמו, לא כמו אישה או כן כמו אישה. אני בן אדם. מבחינתי אני בן אדם. מבחינת נשיא המכון אני בן אדם. לגמרי. אפילו בן אדם חשוב היום. ומבחינת אנשים שעובדים איתי, אני לא יודעת, אולי מאחורי גבי מדברים על הנשיות, אבל לא נראה לי. אז כך שלא הרגשתי במיוחד אחרת היום. אבי בליזובסקי, הידען. אני כבר ידעתי.
במקצועות המדע. קודם דנה שאלה אותך בנושא הלימודים וההשכלה הגבוהה. התחום הזה קוצץ בשנים האחרונות מאז שהתגז ביבי במשרד האוצר והמון המון מיליארדים. בעצם היום כבר 20 שנה שלא מלמדים מדע, שלא מראים מדע, לא בטלוויזיה, בעיתונות, אין כתבים מדעיים כמעט, בקושי, אפשר לספור אותם על חצי כף יד או משהו כזה. ופשוט נראה שאנשים רוצים להיות ידוענים וידעונים, אבל לא מדענים. איך הם מחזירים את כל האובדן הזה של ה-20 של דור שלם שהלך לאיבוד, מבחינת אנשים שרוצים ללמוד? תראה, אם אני מתייחסת למה שאמרת, אז פשוט צריך להחזיר את הכסף שביבי לקח. זה מה שאתה אמרת. אבל אולי זה יותר מפשוט. ראש הממשלה התקשר? ראש הממשלה התקשר. דיברנו עליו אבל עכשיו כשר האוצר שלקח את הכספים. שר הביטחון התקשר, הנשיא התקשר, שר המדע התקשר ושר החינוך התקשר. ושר החינוך אפילו אמר שהוא יבוא ויראה איך אנחנו עושים את המדע כאן. אז אולי זאת אחת מהדרכים שנוכל לשכנע אותו. תראה, איך מחזירים את העילה למדע מהעילת הידוענים? אני כאן על יד כל אנשי התקשורת לא יכולה להיות נגד הידוענים, נגד המצב רוח הכללי, כאן וגם בעולם. סלב זה הרבה יותר חשוב מפרופ. אנחנו יודעים את זה. פרופ זה פרופסור, וסלב זה סלבריטי. סליחה, אז האם תוכלי להביא את כובד משקלך, לפחות כמו שעשו את כובד משקלך בזמנו? ברצון, ולא רק אני אוכל, אני גם עושה את זה עכשיו, אולי לא כל כך נראה לעין כמו הרשקוביץ' וצ'חנובר, כי הם בכל אופן היו במעמד הרבה יותר גבוה, אבל אני אנסה ואני... בוודאי. רגע, שאלו אותי מתי אני חוזרת לעבודה סתירה. אז בזמן שקיבלתי את ההודעה עבדתי, ומיד אחר כך עבדתי, ואפילו כשהתחילו להגיע כל הטלפונים אמרו לי, אולי רק תפסיקי לעבוד ותעני על הטלפונים. אנחנו עובדים, עכשיו אמנם חג, ולפי חוקי מכון ויצמן עובדים רק חצי יום, אבל נעבוד אותו. שאלה שמתחברת בעצם בדור הצעיר שאני מכירה עכשיו, יש בין בני הדור הצעיר שאני מכירה עכשיו, בעיקר צעיר מאוד, יש מדענים יוצאים מן הכלל ועושים מדע נהדר. ויש, קשה להגיד שאין מדענים, הרבה לא חוזרים, נכון, וגם הרבה רופאים שלומדים בארץ לא חוזרים, נכון, כל זה נכון, ואני לא בדיוק יודעת איך לטפל בכל העניינים האלה, אבל לומר שאין מדענים, כמו שאת אמרת, כל כך בטוח, לא, זה לא נכון. הנה יש מדענית אחת כאן ועוד מדענים בארץ שקיבלו את את תקציב המחקר האירופי הכי גדול, מיליון יורו למחקר, למדענים צעירים, וקיבלו בארץ 6, שזה מספר בלתי ניתן להשוואה לארצות אחרות באירופה, לפי מספר האנשים. כך שזה לא כל כך קל להגיד, אין מדענים צעירים או הרבה לא חוזרים. נכון, הרבה לא חוזרים. והיינו רוצים שיחזרו יותר ושיהיו כאן יותר טובים. זאת אומרת, יותר מהטובים, אבל... אני מקווה שכן, אבל אני לא מביאה. אני אפילו לא יודעת מה יהיה מחר, ובוודאי לא מה יהיה בעוד 30 שנה. אוקיי, תביאי לי שאלה נוספת. יש שאלה באנגלית, מדבר על הרקע שלה. אמרה פרופסור עדה יונת שסלב יותר חשוב מפרופ בחברה שלנו בכל העולם, ודיברה על כך שבאמת קרנם של המדענים מתגמדת לעומת הידוענים, אבל היא אופטימית, היא מדברת על דור מבריק של חוקרים שנמצא עכשיו בארץ, והיא חושבת שהעתיד עוד לפנינו גם בתחום הזה. מדברת גם על כך שקיבלה טלפונים גם משר החינוך שהבטיח לבוא ולראות איך היא עובדת, גם מראש הממשלה, גם משר המדע, מנשיא המדינה, כמו שראיתם, הכרה יש ביום הזה. בואי נתן את ההזדמנות שהיא מדברת באנגלית כדי לשוחח קצת עם שר המדע, הפרופסור דניאל הרשקוביץ. שלום לך.
שלום, ערב טוב, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. שמחה גדולה למדינת ישראל. כמובן, זהו, קצת נחת למדע הישראלי בעצם לכולנו, גם בחג, זה מסתדר יופי, והיא גם סיפרה שאתה התקשרת לברך אותה. מה אמרת לה? טוב, קודם כל אמרתי לה שאנחנו כבר מכירים זה מזמן. אמרתי לה שלא הופתעתי מהבחינה שהערך הרב של תוצאותיה בפענוח המנגנון של הריבוזום, אז זה היה, אלה דברים שהיו ידועים לנו. אבל ההוקרה, ההכרה וההוקרה הבינלאומית הם ללא ספק מוסיפים רבות. וממלאים את חזרנו בגאווה. אתה בעצמך איש מדע לשעבר דיקן הפקולטה למתמטיקה בטכניון. עד כמה ההישג הזה של פרופסור עדה יונת משמעותי לחיי היום יום שלנו וגם, אתה יודע, לנו כישראלים? ההישג הזה הוא משמעותי מאוד. קודם כל, הוא דוגמה לכך של חוקר שעוסק במחקר בסיסי, פועל מתוך סקרנות, כפי שאמרה, כדי לפענח את פלאי הבריאה, והוא מצליח נגד מה שאומרים עמיתיו. במשך שנים אמרו עמיתיה של עדה, אמרו לה שאין סיכוי, הדרך שהיא הולכת היא דרך שלא תוביל לאף מקום, היא לא תצליח. והיא התעקשה והמשיכה, כפי שאומרים אותנו חז"ל, כפי שמלמדים אותנו חז"ל, יגעת ומצאת תאמין, והמשיכה. ובאמת לקח כ-15 שנה עד שהיא באמת הוכיחה את ההיתכנות. ומאז כבר בעולם כולו מתחרים ומנסים להיבנות מההישג שלה. ההישג שלה יש לו תרומה אדירה ברפואה, כפי שגם היא הסבירה, בנושא האנטיביוטיקות, הן חקר האנטיביוטיקה, הן העמידות בפני האנטיביוטיקות, אבל יש גם פוטנציאל גדול בתחומים שונים, מאחר והיא עוסקת בפענוח המנגנון שיוצר את החלבונים בתא ובגוף. הרי ממילא אנחנו יכולים גם לנסות להבין תהליכים לא בריאים כמו תהליכים סרטניים וכו'. פרס נובל מוענק, אדוני השר, על מחקרים שנעשו לפני שנים. עכשיו, זה משהו שדיברנו עליו קודם לכן, שמענו את זה מסיבת העיתונאים ואת השאלות שנשאלה הפרופסור. במצב הנוכחי של החינוך בישראל, אתה מאמין שבעוד 20 שנה, למשל, עדיין ייצאו מישראל נובליסטים? תראה, ההון האנושי הוא בעצם המשאב הטבעי היחידי שיש לנו כאן במדינה. ואני מאמין גדול בהון האנושי. הפוטנציאל הוא אדיר, וברוך השם, אנחנו זוכים ומייצרים מדענים רבים. נכון שההצלחה מדעית היא תלויה רבות, הן בתשתיות, הן בהשקעה בהשכלה, גבוהה. ולכן ממילא, אתה יודע, דיברנו על ריבוזום, שזה המנגנון של ההתחדשות. ההשכלה הגבוהה, ההשקעה במחקר, הם המנגנון של ההתחדשות. נכון שצריכים להשקיע יותר והרבה יותר כדי לשמר את אותה רמת הישגים. אוקיי, ועוד אולי שאלה אחת לסיום. איפה היית ממקם את ישראל בעולם המדע האוניברסלי, העולמי? אין ספק שישראל יחסית לגודלה היא אולי המדינה הכי משפיעה בעולם. ברוב או כמעט בכל תחומי המדע, במדעי הטבע בוודאי, אנחנו נמצאים בקבוצה הפותחת. בחלק מהם אנחנו ממש ראשונים, או בשלישייה הראשונה או בחמישייה הראשונה. בכל מדד, אין מדד של פרסומים, אין מדד של השפעה וכולי, מדינת ישראל ממוקמת גבוה מאוד. שוב, אני חוזר ואומר שצריך להשקיע הרבה כדי לשמר את המעמד הזה, בהשכלה, בתשתיות וכולי, אבל אנחנו, ההישגים של פרופסור עדה יונת, בצד ההישג האישי הגדול שלה וההישג של מכון ויצמן, הם מעידים על רמת המדע בישראל. בואו נקווה שזה רק יישמר. תודה רבה לך, הפרופסור דניאל הרשקוביץ, שר המדע, ואנחנו רוצים לחזור אלייך, דנה וייץ, במסיבת העיתונאים. אנחנו רואים שזה מסתיים. אנחנו עכשיו בשלב התמונות, רק נזכיר דבר שאמרה פרופסור יונת, דיברה על החשיבות של המורים שהיו לה וציינה באופן אישי את הגננת שלה שלקחה אותה ביד לבית הקרן, אמרה, היא תהיה אדם גדול, תנו לה ללמוד, היא באה בבית לא פשוט, היא עבדה מאוד קשה לאורך כל השנים, נקטה חדרי מדרגות, עבדה באוטובוסים, לא ויתרה, ואמרה שלא כל אורך הדרך היו לה מורים שידעו לסמן ולפתוח את הדלתות הנכונות על אף כל הקושי, ועכשיו היא מבקשת להצטלם כמו שאתם תוכלו
יוכלו לראות עם עם החוקרים המדענים הצעירים כמו שעברה לפני שהיא קיבלה עבודה על הפרס לפני שהיא קיבלה את בעל הידה היא מתכוונת למצוא את העבודה הזה כדי להמשיך לעבוד גם עכשיו טוב, גם גילינו עליה עוד משהו אחד שיש לה חוש הומור לא רע בכלל בסך הכל אנחנו רוצים לצאת להפסקה קצרה מיד נחזור